עכשיו אנחנו אל משהו אחר קצת, חבורת הכתבים. אל חבורת הכתבים בדרום מצטרף היום אורח מאמריקה, עיתונאי לרגע נקרא לו, וידוען מהסוג שנהוג לחנות הזוי. זהו ג'ו השרברב, אחד מסמלי מערכת הבחירות בארצות הברית, שבא לסקר כאן את הנעשה. אסף יחזקאלי פגש אותו. Once again, this rocket landed on the 6th of the 1st. Okay, this was last week in the city of Sderot. מוזיאון הקסם בסדרות רגיל לארח מנהיגים רמי דרג וגם עיתונאים מן המעלה הראשונה. אבל ג'ו הוא כנראה השרברב הראשון שמקבל סיור VIP, כיאה למי שמייצג לרגע את האזרח הממוצע באמריקה. We're going to continue as long as necessary, and then further decisions will be made. Have to get your city closed to get a better answer on that. סמואל ג'ו וורצלבכר מבין משהו בצינורות. הוא אמור להיות הגרסה האמריקנית של יוסי בובלי לו ז'וז'ו אבוטבול, והוא משדר היום מסדרות לאתר אינטרנט שמרני אך חתרני שמתיימר להביא את האמת ולחשוף קונספירציות בתקשורת, למשל שקרים לכאורה בתיאור המצב בבתי החולים של עזה. One of my readers who is a doctor himself and he took a look at the video and almost immediately realized this had to be a fake. You know, it was miraculous no one was hurt, let me start off with that, but still it's a reality of life here and Sderot. למי ששכח, ג'ו עלה לגדולה במערכת הבחירות באמריקה כששאל ברחוב את ברק אובמה שאלות קשות על המיסים והפך ליקיר הרפובליקנים בכל עצרת בחירות. Joe's with us today. Joe, where are you? Where is Joe? Is Joe here with us today? Joe, I thought you were here today. Innocent people in the Gaza Strip, you know, they're put in a very... Joe, where? כל סיקור של הנעשה בדרום הוא כמובן מבורך, וג'ו שמח להחליף את הפומפה במיקרופון, אלא שהכישורים העיתונאיים שלו, אפס, שנויים במחלוקת, וגם הערכים האתיים שמנחים אותו לא כל כך ברורים. I think media should be abolished from reporting, war is hell, and if you're going to sit there and say, well, look at this atrocity, you don't know the full story behind it half the time, so I think the media should have no business in it. אם כך, מעזה לא נראה אותו משדר בקרוב, וגם מעיל אור לשידור בלילה לא נראה שהבחור הזה צריך. רשמים מהביקור הסהרורי של ג'ו השרברב בדרום המופגז יעלו לאתר האינטרנט שלו בקרוב. כתב נולד, אנחנו רוצים להתחיל לסכם את הערב הזה.